מתי אני לא פה? פרשת וארא, למחרת וארא, אני לא פה. פרק זין, דיבור המתחיל כלל הדבר. כן, אנחנו בסוף הפרק. כלל הדבר. כי אדם יוצא לפועל על ידי אלו המצוות עד שהוא בשלמות גמור. כלומר, המצוות אינם דבר נוסף על האדם, שיש אדם, ועל ידי המצוות הוא קונה מידות טובות, על ידי המצוות הוא מציית לקדוש ברוך הוא. לא, על ידי המצוות הוא בן אדם. בן אדם יהודי, בן אדם גוי. כמו שאני שם זרע באדמה, ועל ידי שאני משקה, הוא משתפר. הוא לא משתפר. הוא שום דבר. הוא לא צמח. אז האדם הוא מיוחד לעומת כל מה שיש בעולם. כל מה שיש בעולם הוא בכוח ובפועל. אותו דבר. האדם הוא בכוח, הוא לא בפועל. הוא צריך לצאת אל הפועל. הוא יוצא אל הפועל על ידי המצוות. על ידי המצוות הוא נעשה הוא. בלי זה הוא לא שווה. הוא פוטנציאלי. אבל בפועל הוא שום דבר. אמנם זה דבר עצום להיות בכוח. אבל כמו שהרמב״ם קורא לזה, אם יש לך תכונה בכוח, נגיד מוזיקה, ואתה לא מוציא אותה אל הפועל, אז זה נקרא פועל בטל, זה לשווא, זה בזבוז. תמיד אפשר לעשות תשובה, אבל בינתיים זה לשווא. אז זה לא, המצוות הן לא דבר נוסף על האדם, הם האדם. אז זה יצירה מיוחדת שיש האדם פה, יש המצוות פה, ועל ידי המצוות הוא נעשה הוא. למשל, למה הדבר דומה? לסיפור מוסר הזה על פינוקיו, שהוא בובה מעץ, ויש איזה בעל החיים שמשמש לו מצפון. שחרתי איזה בעל החיים. ציפור. מה? ציפור כזאת. איך? ציפור. צרצר. צרצר, צרצר. צרצר. הצרצר משמש בו מצפון. והוא מקשיב, לא מקשיב, כן, לא, כן, לא. שהוא מקשיב הוא בחור טוב, שלא לא. ובסוף הוא מפנים את הצרצר, ואז הוא ילד אמיתי. לפני זה הוא בובה מעץ. כן, מה רצה לשאול? יש לאדם יש הרבה כישרונות,
נאלץ לוותר על כישרונות אחרים בשביל להתרכז בכישרון אחד. נכון. אז הוא מוותר על חלק מהצניעות? לא. כי יש הצניעות כלל, יש הצניעות פרט. המצוות, זה מוסבר בספר המספיק לעובדי השם לרבין אברהם בן הרמב״ם, עמוד ראשון. כל המצוות זה כלל, מעבר למצוות יש פרט, כמו מסילת ישרים עד פרק י"ב או י"ד, זה כלל, אחר כך זה פרטי, פרישות, חסידות, זה פרטי, ויש כללי. אומר, אל תתבלבל בכללי, אתה יכול לומר זה לא כללי, יש כהן, לוי, איש, אישה, לא, זה כללי, כל מי שכהן, כל מי שכל מי, כי זה תלוי בנתונים, אבל זה מקיף את כולם. אין הבדל בין, כמו שהצדיק הכי עליון חייב בלא זוכר מה, במצא, היהודי הכי פשוט חייב במצא. אחר כך יש כבר גוונים פרטיים, אז זה כבר חשבון אחר. אז הגוונים הפרטיים זה ניתן לשיקולים, מידת החסידות, משקל החסידות, להחמיר, לא להחמיר, במה להחמיר וכן הלאה. זה משהו אחר. אז יש פה הבחנה בין המהות הכללית של האדם, של המשרד בן דואר, המהות הכללית של אדם ישראל, ובין המהות הפרטית של האדם הזה, מה שאדם המודרני לא מבין. הוא רק מבין את המהות הפרטית שלי, הוא לא מבין את המהות הכלל ישראלית. אכן הוא אומר, הוא מצטט את הרב קוק, שאדם חייב למצוא את עצמו ואת האני שלו ואת האני שלו, הוא לא מבין שהרב קוק מדבר על האני הכללי ולא על האני הפרטי. אם כי גם אני הפרטי, זה חשוב, אבל הוא מוחק את האני הכללי על ידי האני הפרטי. הוא מתחשק לי ככה, מתאים לי ככה, המתחבר ככה, אבל זה אסור. אז מה אם זה אסור? אדם צריך לחפש את האני שלו, אבל האני שלו הפרטי בנוי אחרי האני הכללי. זה פלא איך רבי אברהם בן הרמב״ם מדבר על זה, כי יכול להיות אנחנו לא בקיאים שגם בזמנו אנשים אמרו דברים כאלה, או שהוא פחד שאנשים בעתיד יגידו דברים כאלה. זה, אמרתי, זה התחלת הספר, זה לא התחלה, כי אין לנו כל הספר. הספר נעלם. ובנס מצאו בערבית תרגום, או שהוא כתב בערבית, מצאו כמה פרקים. אבל היו פרקים לפני כן, שאין לנו. וגם מה שמצאו את זה, נס מן השמיים. אז כל הדורות לא למדו את זה. וזה לא אומר, למה אתה לומד עכשיו? מה, כל הדורות לא למדו ואתה יודע מכל? כל הדורות לא היה. זה נעלם. הרבה ספרים נעלמו לנו. אצל הנוצרים היה ספר, אבי סברול, ספר מוסר. וכל הזמן הם למדו אבי סברול. כשכומר צעיר היה, לא היה שקדן, לא היה מסור לדת,
תלמד אבי סברול. ועד שהחוקר שלמה מונק, זה היה בלטינית, גילה שיש זהות בין אבי סברול, ספר פונס ויטה, פונס זה מעיין ויטה החיים, ובין אחד מהספרים שלנו, שיש ליקוטי מקור חיים. מקור חיים זה פונס ויטה, והוא זיהה שזה אותו דבר. כלומר, ואז תרגמו את כל הספר מקור חיים חזרה לעברית, ואין לנו ספר בעברית. הוא נעלם והיה רק בלטינית, והוא כותב בסגנון כל כך כללי שהנוצרים לא הרגישו. זה רבי שלמה עם גבירול, עם גבירול אבי סברול, זה כזה שיבוש. זה נמצא בליקוטים אצל רבי יהודה אבן פלקרה, שהוא גם מפרש של מורים מבוכים. אז זה קורה, ספר נעלם לגמרי, ומוצאים תרגום בלטינית, ופה מצאו בערבית חצי. אז אתה לא יכול לומר, למה אתה לומד מקור חיים? כל הדורות לא למדו, כי לא היה. הספרים היו מאוד יקרים, כמו ספר תורה כמעט, כי כתוב ביד. ואנשים היו מאוד עניים, וגם היו פוגרומים, היו שורפים לנו את הספרים. אין הרבה ספרים נעלמו. יש אפילו מחקרים, אולי חסר לנו ירושלמי. כי לפעמים התוספות אומר, ראיתי בירושלמי. ואין לו אותו ירושלמי. אז בפולניה מישהו מצא כתב יד של ירושלמי לפני 100 שנה וזה. על המקום גדול לישראל, אמרו, זה זיוף. זה תלמיד חכם. הוא חיבר ירושלמי. פעם הראיתי למישהו שבקי בספר הזוהר, הבאתי לו מודפס מספר הזוהר. קרא, זה דברים נפלאים, אבל הוא לא יודע איפה זה בזוהר. כן, זה בזוהר, זה בזוהר. אמרתי, זה לא בזוהר, זה הבת שלי כתבה. חיכתה את הלשון של ספר הזוהר. טוב, אז יש ירושלמי מזויף, הרבה פעמים היו ספרים מזויפים. בספר, הזכרנו כמה פעמים, בספר בסמים ראש, ויש עוד אחד מהספרי הראשונים שהיה ויכוח גדול אם הוא מזויף או לא מזויף. וגדולי ישראל אמרו, לא מזויף, כן מזויף. כמובן, כדי לזייף ספרי ראשונים, צריך להיות למדן רציני. לא, לא כל אחד יכול. בפורים, פעם היה תלמיד, נתן דרש, הביא ירושלמי, הקשה לירושלמי, מהתוספות, הקשה וזה, למדנות. והנציב התפוצץ מצחוק, ולא הבינו למה, כי הכל היה מזויף. אבל הם לא ידעו, הוא היה בגיא, וזהו, הוא צחק. זאת אומרת, שאלות אמיתיות, אבל אין ירושלמי כזה. טוב, עד כאן פינת ההיסטוריה. אז יש האני, יש המהות הפרטית של האדם, יש המהות הכללית. כשהרב קוק כותב, אדם צריך למצוא את האני שלו, האני שלו, האני שלו. זה האני הכלל ישראל. אחר כך, אפשר כמובן האני שלו. זה גם בסידור על התריה.
מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. קודם אני מודה על האמת של התורה, של רבותינו, ראשונים ואחרונים. מוריד את הראש, מודה על האמת. ואחר כך דובר אמת בלבבו. זה האמת שלי. ככה מדברים היום. האמת שלי. פוסט אמת. זה האמת שלי. זה נכון. יכול להיות אמת שלי. אבל אחרי שיש האמת הכלל, הכללית, אז יש אמת שלי. אביי האמת כזאת, רב האמת כזאת. יכול להיות. אבל אחרי שקיבלו כל המשנה וכל הגמרא והכל. טוב, ואם כי ודאי, כל דברי תורה, דרכי הדרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. כלומר, הוא מקשה פה קושיה. אם אתה טוען שהמצוות זה מוציא מן הכוח אל הפועל אל האדם, יכול להיות שזה לא נעים לו. בדיוק מה ששאלת, זה לא העני שלו. ומצד שני כתוב דרכי הנועם וכל נתיבותיה שלום, שזה מאמר שמשתמשים בו הרבה הליברליים, לבטל מצוות ולבטל עבירות, כי זה לא נעים. דרכי נועם, מה? חי בהם. אישה מושיטה לך את היד, אתה לא מחזיר יד, זה לא דרכי נועם, זה לא שלום. הפשט השטחי, דרכי דרכי נועם זה לא שלום, הכוונה לטובת האדם, שזה לטובת האדם המצוות. תשובה, כלומר, ככל דרכיה של תורה הם טוב בעצמם. זה משהו אחר. הם טוב בעצמותם, הם טובים. לא כתוב דרכיה דרכי נועם לאדם, כל דבר של האדם. זה הנועם, זה השלום, זה הטוב העצמותי בעצם. זה הוא אמר כבר בהקדמה. שהוא מביא בהקדמה את מתוקים מדבש ונופת סופים, את המזמור הזה. הנחמדים מזהב ומפז רב. אז הוא אומר, התורה תיקרא טוב, ועל זה אמר מתוקים מדבש ונופת סופים. וכל וכל. ממדרש, יבוא טוב ויקבל טוב. יבוא טוב זה משה רבינו שאמר על ותראהו כי טוב יקבל טוב, שנאמר על התורה טוב, שכי לקח טוב נתתי לכם. לכן כתוב מתוקים מדבש ונופת סופים, מתוקים נחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת סופים. אז זה צריך להיות נעים להתחבר אל התורה וכולו וכולו. תשובה, לא, לא בהרגשה הסובייקטיבית של האדם, אלא במהות. בכלל לא. מה? בכלל לא, יש הרדוף, יש לו קוצים. זה אחר כך. כלומר, יש לי ספק אם ענף עצבות
זה הדס, או קקטוס, הרדוף. לא, אז זה לא הרדוף, כי זה עוקץ. אבל אם התורה הייתה אומרת לקחת קקטוס, הייתה לוקח קקטוס. יש הרבה מצוות, עם קקטוס. אבל אחרי. מה? אבל יש נועם. נכון, נכון. זה אחר כך. יש מצוות שהם קקטוס, יארג בל יעבור. אז זה באמת קקטוס. אז אלא אם יש אפשרות כזאת וכזאת, אז זה עוזר להכריע. בספר בסמים ראש הוא אומר שאין יארג בל יעבור, כי זה מאוד מעצבן את הליברלים. הוא אומר, כי בטלו דיני נפשות. אז אין דיני נפשות, אז אין יארג בל יעבור. שכמובן, זה כבר טעות שכל גדולי ישראל גילו על המקום. כי יארג בל יעבור, זה לא מדין דיני נפשות. שבדין מוציא להורג, זה מדין מסירות נפש, פשוט. אבל הרדב"ז אומר, אם אומרים לאדם, תן לנו לחתוך לך את היד, אם לא, נהרוג את פלוני. לא חייב. דחר דחינו. לא יכול להיות שהתורה ציפתה אותו דבר כזה. כי זה לא מפורש. ירק בל יעבור. זה אם אני רוצח, אבל פה אני לא רוצח, הוא רוצח. אז הוא אומר, אם אתה לא רוצה שירצח, תיכנע לי במה שאני רוצה. לא, לא חייב. אז כמובן, אם הוא רוצה קצת כסף, ונאי, לא תעמוד על דם רעך, אבל הדבר הזה הוא לא מפורש. אם אני צריך לתת לו לחתוך לי את היד. ולכן, אומר הרדב"ז, דחי הדחי נועם, כל נתיבותי השלום, הוא לא חייב. אם הוא רוצה, זה צדיק גדול, אבל הוא לא חייב. זה אחרי אני עצמי הכללי. אז אם כן, זה טוב, בכל נתיבותיה, זה נגד מצוות עשה. טוב, דרכי הדרכי נועם, זה המצוות, הם הנועם. הנועם הכוונה, הסדר האלוקי, העליון. יש הרבה בירורים, מורת הקודש כחרבית בהתחלה, מה זה הנועם? והנועם עלינו, נועם, נועם. והלאה, פחות נתיבותי השלום, זה נגד לא תעשה. כי לא תעשה זה שומר על המסגרת. ואם אתה לא מכן לא תעשה, אתה הורס את הסדר, את השלום, וזה הפקרות ובלגן. וזה נגד לא תעשה. שכאשר יישאר האדם, אז זה לא נועם ושלום, במובן העממי. שינעים לי ויהיה לי שקט נפשי. זה הנועם המוחלט, השלום המוחלט. שכאשר יישאר האדם בחוק, הוא מסביר הביתה שלום. שנתן לו השם יתברך שלא יעבור ששא מצוות לא תעשה, לא יצא אדם מן החוק המוגבל, ואז יש לו שלום. השלום הוא שהוא לא הורס את הגבולות של הטוב. זה השלום. ראינו קודם, מצוות עשה, זה מגלה את העצמיות של האדם. מצוות לא תעשה, זה שומר על עצמיות של האדם, שהיא לא תדרדר, שלא ייפול. שלא יהרוס. הוא לא מוסיף.
אבל קודם, אל תקלקל. לעובדה ולשומרה. עשה זה לעובדה, לא תעשה זה לשומרה. וכן, זה החוק. אפשר להיות סדר אלוקי. יש סדר אלוקי מוחלט של האדם. ומעניין, והמהר"ל מביא בהקדמה הראשונה לגבורות השם, שאחרי פרשת עריות כתוב את חוקותיי תשמורו לגבי עריות. אפשר להסביר חוקותיי, חוק דבר שאין לו הסבר, אבל הוא אומר אחרת שם המהר"ל. הוא אומר, חוק זה הסדר האמיתי, הנכון. והעריות זה יציאה מן החוק, זה יציאה מן הסדר, מה שנקרא סוטה. סוטה, הוא סוטה, זה סטייה, נוסע ישר, הרי רב סוטה הצידה, יוצא מן החוק. זה הרמב״ם מביא במורה נבוכים. אם פגע בך מנובל זה, היצר הרע, משרה בית המדרש. אומר הרמב״ם, הוא מנובל. מנובל הכוונה, מכוער. היצר הרע, זה לא רק דבר, זה אסור. זה יפה, אבל זה אסור. לא! זה מנובל. פעם רב אחד הוא היה מתעסק עם החדרניות בבתי מלון. הייתי מיודד איתו, אמרתי לו, למה אתה עושה דברים כאלה? הוא אמר, לא נכון, לא נכון, לשון הרע, לשון הרע, לא נכון. יום אחד הבת שלי מראה לי מאמר, הוא התראיין. הוא אמר, זה נכון שאסור לבוא לאשת איש, אבל נהיה אנשי אמת ונודה שחבל. ככה הוא כתב. אמר לבת שלי, לכתוב משפט כזה זה יותר גרוע מאשר לבוא לאשת איש. אדם הוא נכשל, בא לאשת איש, חוטא, פושע, מגיע לו מכות. אבל הוא כותב חבל. כלומר, אשת איש זה נחמד. חבל שעשו. אמרתי לבת שלי, הוא עבר על אשת איש. וביישוב שהוא היה רב, תפסו אותו על חם. על חם תפסו אותו, וכמובן זרקו אותו מן היישוב. ואשתו כמובן דרשה גט על המקום. אחר כך אותו יישוב לא רצו רב. בסוף היה, ועכשיו יש לנו רב הרבה שנים, אבל הם היססו והיססו והיססו. הוא אמר לי, הם מפחדים ואיבדו אמון בכל הרבנים. אמרתי, תגיד להם שלא כל הרבנים ככה. אז זה הפך ממה שהרמב״ם אומר. זה מנובל, זה מגעיל. זה לא שזה דבר יפה, אבל התורה אסרה, כמו שאומר התיכוניסט. אוף! כל מה שנחמד, שכיף, התורה אסרה. וכל מה שמעצבן, התורה מחייבת. הוא לא שואל, הוא אומר, חבר שלי, נתבייש לשאול את הרב, אז הוא ביקש שאני אשאל בשבילו. אומר לו הרב, חבל, היה יכול לשאול בעצמו ולומר שזה בשביל חבר. לכן, עריות זה יציאה מן החוק. זה אומר הרמב״ם, אומר המהר"ל,
הראיות זה חיבור במי שלא ראוי. זה לא ראוי אשת איש, זה לא ראוי משכב זכר. זה יציאה מן הנורמליות. סוטה. אישה כי תסטה. זה סוטה. אז אם כן, תבין היטב. אבל זה נעים, וזה עושה לי שלום. יש, איך זה נראה? סורוגייט, סורוגייט. מה זה סורוגייט? איש, הוא לא מצליח, לא יודע, כשקשר עם אישה, להתרתן, אז הפסיכולוג מביא אישה, זונה, וזהו, וזה מרפא אותו. ודאי שלא. מה? אני יודע שעושים, אני יודע שעושים את זה. וזה ודאי, זה נזנות. ודאי. אפילו אחד שאל אותי, אחד ירא שמיים, ירא שמיים. זה לא רק, רק הסורוגט הזה, רק יוכל לגעת בה. רק לגעת. אמרתי, לא. אבל, לא, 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 הוא לוחץ, לוחץ. לא. זה גם סוג של זנות. יש... אומרים שזה מותר לרפואה. מה? זה נורא, אומרים שזה מותר לרפואה. יש דתיים שאומרים שזה מותר. לרפואה. מטורפים על כל הראש. אז זה אדם ירא שמיים ששואל אותי. הוא התווכח, אבל אמרתי לו, לא, לא. ירד מזה. רק לגן, מה זה רק? טוב, הבנו. וכאשר, כן. הרב הזה שאמר שזה נעים אשת איש. בעצם הוא אומר, הרב הזה. כן. הוא אומר, בעצם ליצרה זה נעים. ליצרה זה נעים, כן. לא, הוא אמר חבל. חבל, הכוונה, חבל שהתורה אסרה. התורה אסרה דבר... מעשיר, נחמד, לא יודע מה, מרחיב אופקים. מה זה חבל? זה לא חבל. זה טוב מאוד שהתורה אסרה את זה. הוא אומר, אני מודה שזה אסור, אבל חבל. אתה מלמד עליו זכות. חבל היצר הרע. טוב, הבנו. כן. החזיר אומרים... ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה. אדם צריך, אם אדם אומר, אני לא אוכל חזיר כי זה מגעיל, כי זה מביא מחלות, כי זה מלוכלך, אז הוא לא עובד את השם. הוא עובד את הניקיון. הוא עובד את הבריאות, שזה גם דבר יפה וטוב, אבל זה לא עבודת השם. זה לא מוסר אלוקי, אלא מוסר אנושי. אבל בי, שזה לא נשלל, אבל זה לא יכול להיות עיקר עבודת השם, כי זה לא עבודת השם. זה כאילו אני אומר, אם תשמור מצוות, יהיה לך חיים נוחים, יהיה לך הרמוניה בבית, יהיה לך שינה עריבה, יהיה לך עיכול טוב של המזון. אז אני מוציא מפה את ריבונו של עולם. לכן, זה בחלק השני של שמונה פרקים. בחלק הראשון הוא אומר מה צריך לעשות. חלק השני, מה המניעים? כי השם ציווה. אבל זה גם נכון. שזה מגעיל חזיר, וזה מלוכלך. הרב מביא את זה במורה נבוכים. אומר, אם היה מותר לאכול חזיר,
כל הארץ הייתה מלוכלכת כמו הצרפתים. צרפתים הוא מתכוון אשכנזים. כי זה היה עיקר, לא היהודים אשכנזים, הגויים, מלא, חזירים וכולו. אתם יודעים? האם היום בארץ, מה הבהמה הכי נשחטת? חזיר. זה הגויים שבאו מרוסיה. הם אוהבים חזיר. ואוכלים המון המון חזיר. פעם יהודים מרוסיה, אמרתי, אתה לא יודע מה אתה מפסיד. שאתה לא אוכל חזיר. תשובה, אני לא מפסיד. כי אפשר לקחת חלקים פנימיים, חזה, כבש, ולאבד אותו, ויש לו טעם חזיר ומרי חזיר. שיבוט. בגמרא כתוב דג שיבוטה, שאני לא יודע מה זה. אבל זה, חותכים דק. כשהיינו ילדים היינו קוראים לזה חזיר כשר. תביא לי חתיכת חזיר כשר. כמובן זה לא מצא חן בעיני ההורים, הרוצים, צ'ה צ'ה! אני אומר לזה, חזיר כשר. אבל ילדים, חזיר כשר. ולכן, אני, נכון, אני לא יודע מה אני מפסיד. אני לא מפסיד. פעם השבוע פרסמו שהוציאו בשר גנטי איך שהוא עשו, בדיוק עם טעם של חזיר. נכון. מה דעת הרב על כאלה דברים? זה מחלוקת הפוסקים. בין הרב צבי רייזמן, שמתיר, ובין הרב יעקב אריאל למשל, שאוסר. כתבתי על זה מאמרים ברשת. זה הרב מחלק. שואלים בכלל ללכת למקום שמתהדר נכון. בזה שיש לו בשר חזיר. זה מחלוקת. וכתבתי על זה מאמרים ברשת, ואמרתי, גדולי ישראל צריכים להכריע. זה לא, כרגע זה לא תעשייתי. זה לא, אבל זה יהיה. כלומר, האם אפשר לקחת מבהמה טריפה, מבהמה שלא כשרה, חזיר. האם אפשר לקחת מבהמה כשרה בלי שחיטה? אז זה שאלת עבר מן החי. והאם מים בשר וחלב? זה שלושת השאלות. כי יש אומרים, זה תא קטן, זה לא רואים, זה. לפי מה שבדקתי בכל המקורות, זה לא בשר. אבל בכל זאת זה מחלוקת הפוסקים. אז מי אני? כשזה יעמוד. בינתיים זה מאוד מאוד יקר. לא, וזה גם יפתור את הבעיה של הרעב בעולם. יש רעב בעולם, והבעיה הזאת הולכת ומחמירה. כאוכלוסייה גדלה, במקורות המזון לא תמיד גדלים. גם גדלים, כי יש טכנולוגיות, אבל לפעמים התחממות, או למשל לוקחים עכשיו תירס לעשות דלק. המזון לא גדל בקצב שאוכלוסייה גדלה. אז יהיה יותר ויותר רב. אז אם נצליח להמציא בשר מלאכותי, עשינו טובה גדולה למין האנושי. טוב, למין האנושי אין לי קושיות שאוכלו חזיר. אבל השאלה לנו, זה צריך גדול לעולם כדי להכריע בזה. בהתחלה, כשהייתי ילד, המציאו מרגרינה.
אם מותר עם בשר, מרית עין, מותר. אבל זה היה מזעזע. אז אמרו לשים את המרגרינה על השולחן עם העטיפה של המרגרינה, שיהיה ברור שזה מרגרינה. טוב, נחזור לענייננו. הסברנו. אגב, דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותיה שלו, זו השאלה שלך. דרך ערבים, 60 ריבו, נתיב פרטי שלך. נתיב זה גמיש, זה נתיב, אני בוחר. מה אני אלמד? גמרא או משנה? מה אני אהיה? מורה או מחנך? או חייל? זה נתיב כבר. יש הרבה נתיבים בתוך הדרך. 60 ריבו נתיבים. אבל לא נתיב שיוצא מן הדרך ונופל לתאום. 70 פנים לתורה. רק ייזהר. מהפן 71 שהוא מבחוץ. יורד מן הכביש. או שובר את המעקה. זה החוק. זה המעקה. שלא תצא. רק השלום, כאשר יישאר כל אחד והגבול שלו, המעקה מכל מקום. אין מה שציווה השם יתברך את האדם המצווה מפני שהוא טוב ורצה שיעשה טוב. זה נכון שהמצווה היא טובה. היא טובה מאוד, גם אם אתה לא מבין שהיא טובה. אבל לא בשביל זה השם נתן את המצווה. כדי שיהיה לך טובה. אלא למה? רק המצווה עם צירוף הבריאות, שיצא מן הטבע החומרית, כמו שאמרנו. אז המצווה היא טובה. אבל לא בגלל זה היא ניתנה. זה מה שנקרא אצל ידידינו אפלטון הדילמה של אתיפורון. סוקרטס שואל את תלמידו אתיפורון, האם החסיד הצדיק החסיד השם אוהב אותו כי הוא חסיד, או הוא חסיד בגלל שהוא עושה מה שהשם אוהב? האם השם רוצה מצווה זו כי היא טובה, או היא טובה כי השם רוצה? הוא אומר, זה וזה קשיא. אם אתה אומר שהאל רוצה כי זה טוב, יוצא שהאל כפוף לאמות מידה מחוץ לו. ואם אתה אומר שזה טוב כי האל רוצה, אז זה שרירותי. ואם האל ירצה שתרצח, יהיה טוב לרצוח. זה הדילמה של איתיפרון, שאנשי מוסר עסקו בה הרבה, עסקו בו הרבה, וגם הדתות עסקו בזה. הנוצרים שאהבו פילוסופיה. ואנחנו, אין לנו שאלה. זה טוב כי האל רוצה. ואם האל ירצה שתרצה, וכי לא כתוב בתורה מות יומת, מות יומת, מות יומת, מות יומת, אני לא מבין מה אתה רוצה. יש לפעמים דבר כזה. יש רק עקדת יצחק. יש מלכות ויש אש. כיוון שהשם רוצה, זה טוב. כי האל הוא טוב. הוא לא ירצה דבר לא טוב. עצם העובדה שהשם רוצה, זה טוב. אבל אם אתה מקיים את המצוות כי זה טוב לך, שוב אתה לא עובד את השם.
אתה עובד את עצמך. המניע לא נכון. אלא המצוות הן צירוף הבריאות. שיצא מן הטבע החומרית, כמו שאמרנו. טוב, זה ברור. שבזמן המהר"ל, בעולם הכללי, כבר דיברו על זה הרבה מאוד. להחליף את האל על ידי האדם. הומניזם, מה שנקרא. האדם יחליט, האדם יראה, האדם יראה. טוב, אנחנו לומדים לאט, רק כאן היום.